בעלות רגשות. שמיעה של דברים נעימים או לא נעימים משפיעה עלינו, נפשית, וכתוצאה מכך, גם פיזית. היא עוברת הלאה. ואני רוצה להתנגד, אבל אני מרגישה שאני לא יכולה. אני מרגישה שאני רוצה להגיד מה שאני מרגישה, אבל אם אני אומרת מה אני מרגישה... עכשיו אפשר לשיר על זה גם שירים.